battle royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Gear located. Gear located. Olha ele macho agressivo. Scavenger at all. Stop me, come to. יאללה, שמישהו ייקח את זה ראשון, רק שנוכל לקפות על התת מהשנה. הם יורים עליי. יש אנשים שמתכננים על הפריזה. אילן, יש לך בן אדם אחד. שתיים, שלוש. איך הוא הפיל אותי? אני לא מאמין, אחי, אני אומר לך. מרחוק הוא נתן לי בקע. מלא יש פה, מלא יש. איפה עידו? איפה? Welcome to the gulag. If you survive, you earn your freedom. תן לו בלמזיס. They are ready to fight. You can taunt your enemy with words. More rocks. It makes the weight go by faster. מה הדיבור? אה? מה קרה לכם? לא יפה, לא יפה. איפה הם? שמה? איפה שאני רץ אליו עכשיו? A fight has started. איפה הם? דרת בכיסא שם? You win this fight and you return to the front line, but if you lose, you're done. Earn your way out. Zain shall be apart. Ido. Back to base with you. Efesh darutze. Samen ani yegi. I'm a chesky ref. Samen ani. Your team can still buy you back if they have the money. Ma? הוא זרק על הריבון וישר התפוצץ. בוא בוא לפה אחי, אני אעשה לוזר. באמת שאני יכול לקחת רכב וקינג. בדוק היו פה ואיך שאני נוחת מזיינים אותי. כן. אני עידו ואני בפרוטיוטי. נו באמת אחי, כל הסקואדים בעולם אני מוצא. לא לא לא, למה? הלאה, זה קורה. מה עושה שם הפח השפעה? מה? למה אני לא מת כמו בן אדם נורמלי מאיזה סנייפר, מיריות? למה אני מת מעצים ופחי אשפה? לא. ועוד בנוסף, אני מת עם סנייפר בגולה הזה, אחי. לא. הרגתם אותי.
מה זה זה? באדי שוט ואתה מת? נתחיל עם שתיים. אני רוצה לך בהצלחה. עליתם למעלה? כולם ירו עליי, כל הסקואדים האלה. וואי, זה יופי, מצאתי פה סנייפ. I'd station here. Disregard lost. לא צריך, יש פלטה בצד ימין. נכנס בפנים, יש שם מלא לוב בפנים. אני לא נכנס בפנים. אוי, גם זאת לא הכניסה הנכונה. זה גם הלוב. אולי מישהו יקפור. איזה אווירה, איזה אווירה. להפיע עוד אותי. באמת, לוב זה לא מה שחסר לי, חסר לי רק כסף, ידידי. יש לי מספיק. אוקיי, יש לי מספיק. בוא נעשה פה שנייה ויש ונעשה כבר אולי היינו מספיק גם ללוב. יש פה את הזין הזה. ובקצב של זה נראה לי שכן. סנייפר רייפל מרק. כן. מה, שפת גרים, מה זה? יש כסף גם ללודות וגם זה? נראה לי שכן. Friendly drop back, headed your way. Shooting Claymore. בוא נחיל את עידו. המוכר בכינויו. אילן, אתה מרים אותו אחרי? כן. Yes, inbound. Marking new safe zone. בוא נלו, לא, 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 בבקשה. עידו, לא נפסקת לצפות בי, אחי, לא מתאים. כן, הרגשת כמו סטרימר? יאללה, צייק. נראה לי שמחכים לנו פה. וואי, איזה מקום מגעיל ללודאוט. וכאן, יעלה פה לחנו. אתה יודע, זה מקומות קבועים, זה כל משחק נופל שם ללודאוט. כן, אם אתה נמצא באזור. מלא פעמים לקחתי באזור במקום המדויק. גם במיליטרי, במרכז שם כל הזמן. נכון, איפה האלים? למה הוא נפל כל כך רחוק על הלואודאוט הזה? לא הבנתי. מי היה שם? עידו, איפה אתה אחי? אני... בדרך. אני עידו ראש ממשלת מהדים. היי, לא יפה, לא יפה, דוצק. הרגע צבעתי את האוטו. מי זה הפוש קש? הורדתי פה כסף, קנו יוידו. או סלף ריבייב. גאס איז אין באונד. אני עוד רגע אשלח את היוידי. אנימי הילו! אל תקבלו עם סלפים? הם באים בדיוק אלה, נו. איפה? כן, הם ננעלו, אבל זה פרח, הם חתכו. היה קודם חבר'ה פה באזור,
בוא נביא את הבאונטי בבית חולים. מפעיל UAV. Friendly Recon online. This is Falcon 3-0. Good copy. UAV beginning flyover. יש אנשים פירו ב... על הגג שם. כן, כן. הנה. Moving. Disregard. Got an enemy! Bounty target is up. Take him down. זה הם, אחי. UAV is out of fuel. Returning to resupply. הם הבאונט. איזה צד. למטה אפשר. הגז גם... גז גם. אה, לא. לא, הוא לא... מה, בתוך הגז? כן, בתוך הגז. בתוך הסבל. Enemy UAV overhead. מאחורה, אני בוא. בוא, בוא. לא, לא, בוא נדפוק אותם. חכה, גונן, חכה. אין חכה, אני חייב לזוז, אבל אני פשוט אחת לא. מה, הם בפנים? קמפרים? מה יש להם? יש לי Dead Silence, לכן, אני חייב לעשות פוש. אני איתך ב-Dead Silence גם עם שאטגן. תן לי, תן לי קודם, תן לי קודם. כנס, כנס, כנס. אתה נוקח את האוטו, אתה בא? מי זרק את זה עכשיו? מי זרק את זה? I'll drive. עוד אין בו. שבור אותו גולה. איפה הם? איפה הם? הנה. למעלה, למעלה. אוקיי, אני בא עם Dead Silence, כן. אוקיי, ירדים שם. על הגג, אחי. אין לכם C4, זרוק למעלה? יש לי פלאש, בוא נראה. זרוק. לא, לא תפס, לא תפס, חבל. בצד שני, קפצו לצד שני. זיינתי אותו. Bounty target is down, well done. Relocating. Got an enemy! Relocating. Grenade out! קיבלתי אותו וזיהינו אותו. חכה דוטה, חכה. אחי, יש לה בן זונה כמות הזויה של כסף. מעולה. Quiet now! איזו צורך לנו? יש מישהו על הגג הצהוב שם. לא, לא, תחזרו נראה לי לכם את הקודם. על הגג הצהוב, על הגג הצהוב. Gas is closing in. Relocating the safe zone. הנה, הנה, הנה. קבעתי לו את השיל. תחנו, תחנו אותה, אנחנו צריכים לדחות. I'm moving. יש לנו פה, תחנו את זה. יש פה סאט שלי מצווה? היה פה לא מן. Relocating. הרגת אותו? כן, טוב. בוא ננחת לשם שלא יבואו מהר. הנה, הנה. בוא ננחת, בוא. בואו נלך לשם, בואו, למה אני דובר? לא, לא, לא. מה, יש להם חנות עליהם? רגע, רגע, חנות, אף שלי, חנות. גולן, זו כל קצף אני אביא לי, גם לא יודעת. טוב, אילן, זה היה בתזמון מושלם אחי, כי הוא בדיוק בא אליי. יש פה כזה דבר. יש פה סאט של בשבילך, עידו. מטול רימוני. ונקנה עוד UAV. ויש פה לואודאוט. איפה יש עוד גופות? צריך עוד תחמושת.
איפה הגופות שלהם? רחוקות אחר. אנשים שלא מכירים איך להיכנס, לקחת את הטבע הזאת. עידו, תחמושת למה אתה צריך אחי? הכל. בוא. בוא בוא, לאן אתה הולך? בוא. שקט, שקט. Large caliber here. בוא לפה, אני הורדתי לך אחי. הורדתי לך עוד. לקחתי הכל. הם פה, הם פה, לא יודע, אני שומע אותם. אני אומר לך, תראה מה קורה פה. אילן, במי נלחמת אחי? לא נלחמת, שומע. הנה הם פה ממש ממול, על הגג פה כנראה. הם לא יודעים פה למטה. יש פה! יש פה מישהו בנו. הנה, מעליי. מעליי, אני רואה את הצל. סימון? נוקם. זהו, נגמר. יש פה ארמור בוקס, חברים, למי שיש מקום. יש פה אקסס קארה. יש פה, וואו, תראו מה קורה פה, יש פה גאט מסכים. יש פה עד בתחנת כיבוי. Enemy UAV overhead. הם רצו מאחוריה. אני פה על הגג. זה כזה גס מסגר. מי נכנס? Gas is moving in. You safe zone located. גולן. מה אחי? נוק נוק, קיבלתי אותו. או, מה עשיתם? תענו אותו שם, תענו אותו שם. Moving here. We're going to be fine, we're fine. Allied UAV overhead. Ilan, go, go, go. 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 עפו עד שתבוא אחי, תנו לך רגליים. תרים אותי, תרים אותי. כן, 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 תחיו אותו, תחיו אותו. תחיו אותו, עוצה. אני בא, אני בא. יש לי שתי צופים, חברים. או, הקרנטה בפורה של. דוצק. Enemy UAV overhead. בוא בוא שנייה בוא, קח את זה. חבל, היית קונה. אה, תשאר שם דוצק, בסדר. קח את זה, קנה איזה קלאסטר, קח. Copy cash drop. הופה, הנה. חכה, חכה, חכה. כמה הם? הייתי אחד רק. אילן, זה הזמן. Reposition. Allied UAV overhead. אוקיי, אני לא רואה אותו. הוא שם. לא רואה אותו, בתחנת. הנה הוא. הוא לבד, הוא לבד, הוא לבד. Movement. זהו, תחזרו אחורה, תחזרו פה לבתים, הבתים פה טובים. איזה באסה בשבילו אחר. הם יצטרכו לבוא לפה, אני אמר.
Gas is closing. Get to the new safe zone. Ooh, wow. מהנך פה? הנה, נחתים שם מאחורי הבית הזה. שתי לא עובדים, שתי לא עובדים. אני לא צריך כלום. אל תלכו לשם, אל תלכו לשם, חבל. חייבים לצמצם. הופה. אנשים בבית שאני נמצא בו? כן. מלך, מה זה אנשים? סמנו אותו, אז למה לא מסמנים? Enemy located! You eliminated the most wanted target. Good job. נראה שיש פה עוד מישהו בבית הזה. כן, כן, יש עוד מישהו אצלי. נראה לי. Enemy UAV overhead. Relocating. Never mind. איזה סימון, איפה? פה, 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 בבית הזה. הנה הוא פה, שתי, 4 מטר בפנים. טוב. תן לי פוש, תן לי פוש. סטופ להם! מי יורה? Got an enemy! Send it! Gas is closing. Get to the new safe zone. This is Phoenix 3. Good copy. Strike inbound. Impact. No kill. I'm going to put it there. אני רק מחכה שמישהו יוציא את הראש למעלה. נלחמים שם? מה יש לי היום? אני לא מצליח להרוג אף אחד. לא צריך, חכה, חכה שלא יבואו. עידו, חכה דקה, שלא יראו בך ממקום אחר. אתה מתעסק בקאקי, אחי. הם יצאו עכשיו אם כך. בדיוק, בואו נשפר עמדות רק. יש לנו, תראו איפה הלב שלנו על המפה, חכים לנו שם. Enemy UAV overhead. Get to the safe zone. אני השולף המהיר. לא, יש עוד אחד. תנו לי נחש. אני אומר נשב פה אחי. בוא הכל טוב אילן, בדיוק. הנה הנה הם שם מצד ימין, הנה הם שם. חכה דקה, לאט לאט אחי, לאט לאט. חכה, סתם שם, הנה הוא. לא למהר, אני יודע שאנחנו סיכוי גבוה שלנו, אבל בוא נחכה. אל תהרוס את הסיכוי, אל תהרוס את הסיכוי. וואלה, איפה הגשר שם, וואלה, הנה. תן לנו, אם יש לך יריעה בטוחה תמיד. כן, יש לי, הורידו אותי גם. וגם יש לנו מלמעלה. אני מאחה את עצמי, אני מאחה את עצמי. חכה, אל תעשה פוש, אל תעשה פוש, גולן. אוי ואבוי. אני פה, אחי, אני פה. חכה שהם יגיעו אליי. מרימים אותו בבית שם. הנה, מינה. פגעתי בו מאחורי המשאית. נוק בבית, נוק בבית. הם יצאו ימינה, הם יצאו ימינה. קראתי את הזה, הנה זה האחרון שם. יפה יפה, זה ספאדים האחרונים. זהו, בדאון, זה במשאית בדאון. הנה הנה הנה, פה פה פה, כולם במשאית מצד ימין. זהו. הם כולם צריכים לבוא אליהם. הם בנוקים, הם בנוקים, אני רואה אותם, אין להם עליהם. הנה הוא בא, הוא בא, הוא בא!
That is a win. He took what was yours and made them pay for it. איזה נקנוק. עידו, תודה על הקרי, אחי. אין בעיה. בוא, תשמע, המשחק הזה התחיל מזה שנשארתי לבד, כן? תכנס. אני חוזר, פידלו. רק זה רק מבטים, אני מבחן זה. אלא מה? אז אתה חייב להבין אותי שאני אשאר חד. אל תעשה את זה. חכה דקה, צריך לעשות צילום, אני עכשיו עושה את המקסימום. עידו, חכה, חכה. מה אתה, אתה רוצה? אני הרגתי שלוש. צודק, צודק. עידו, עידו, עידו צריך להתבייש, אתה...